אנחנו ממשיכים בריקוד מלאך מסולם יעקב. We're going on with מלאך מסולם יעקב. מתחילים ריבוע. We're going square. Open close to the right and open. Two steps inside. שני צעדים למרכז בשמאל. The same to the left and back with the right. אחת ושתיים. יצרנו ריבוע. כן, אנחנו עושים את זה פעמיים. החל ו... אחת ושתיים. Left foot inside. שתיים שלוש. Left. אחת. שתיים שלוש. Back with the right. And again, beginning. Titam, tiratam, tariratam, tariratam, leachor, chelek sheni. Second part, we're facing the right, step on the right, touch the left, Yemenite step back, and turn on the left. ואנחנו עושים ברגל ימין חצי סיכול חילוף, half grip vine, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, שתיים, שלוש, ארבע. חוזר פעם שנייה, ושתיים. Yemenite back, and turn on the left, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, והכל מתחיל מההתחלה. בבקשה ביחד חלק שני, רגל ימין, החל ו... אחת, ושתיים, לאחור, שתיים, שלוש, אחת, ושתיים, עוד פעם את זה, טרי, טטם, טרי, טרטם, טרי ררטם, והכל מההתחלה. תתאים עם המוזיקה בבקשה.